עד לאחרונה נטו בתי המשפט להימנע מהטלת הוצאות משפט על ארגונים חברתיים שעתרו בסוגיות ציבוריות. והנה, ארבע עמותות שעתרו נגד העסקת מורים כעובדי קבלן ועתירתן נדחתה, נדרשו לשלם עשרות אלפי שקלים עבור הוצאות המשפט לצד הפקדת ערבויות כספיות לצורך ערעור. העתירה נדחתה בכללותה והושתו על ארבעת העותרות. הוצאות משפט מאוד כבדות של כ-30 אלף שקל. ברור, אנחנו לא הסבנו שום נזק ממוני או אחר, לא לזוכות ולא למשרד החינוך. אנחנו לא צד שיש לו אינטרס כלכלי בדבר הזה. כל המטרה שלנו באמת כעותר ציבורי שנלחם על זכויות של עובדים. הייתה עוד עתירה דומה בנושא שונה שגם האגודה לזכויות האזרח קיבלו הוצאות מאוד כבדות. זה בהחלט עוד חרב שנכנסה לזירה הזאת של צמצום המקום של העותר הציבורי. ארגונים כמו איתך מעכי וארגונים אחרים שעתרו יחשבו פעמיים אם הם יפנו לבית משפט. האם ארגוני זכויות האדם שנאלצו להתמודד עם המחוקק שניסה לעצר את צעדיהם בכנסת הקודמת, יצטרכו עתה להתמודד גם עם מערכת בתי המשפט? בהחלט מקום לדאגה.